איך מעצימים את הגוף ואיך מזינים אותו. אנחנו מתחילים בישיבה או שכיבה לפי הנוחיות ומסבים את תשומת הלב אל הנשימה. כפי שלמדנו בווידאו קודם, אנחנו שמים לב למשך הנשימה, לארבעת המשכים של ארבעת הצעדים, ואז מנסים לאזן את המשך. הנשימה היא לבסיס האגן, עמוק עמוק, אף שזו מטאפורה, אבל זה מאפשר לנו למלא את השרעפת במקסימום שלה, ומאפשר לנו לרוקן אותה ככל יכולתנו. למדנו כבר שהנשימה היא מטאפורה. בתפיסה של הדמיון מודרך, היא לא רק נשימה פיזית. וכל חלק של הנשימה מסמל איזושהי פעולה, קבוצה של פעולות שאנחנו עושים. ובכן, כמו שהנשימה יכולה להתאפס בצורה של מטאפורה, כך גם איברי הגוף הם מטאפורים בשפה של המרחב הפנימי. ובכדי לרפא אותם ולהרגיע אותם, אנחנו משוחחים איתם בחזרה בצורה מטאפורית. היום נשוחח עם הגוף בצבעים. אז המשיכו למקד את תשומת הלב לנשימה, ואז קחו את תשומת הלב והסבו אותה אל כף רגל ימין. חושו את העצמות הקטנות. חושו את האצבעות, את העקב, את הגשר, מעל ומתחת. חושו את כף הרגל כאיבר. והקרינו אליה את הקשת בענן, וראו איזה מן הצבעים היא רוצה עכשיו מכל הקשת. יש לנו אדום וכתום, וצהוב, וירוק, וכחול. וסגול ולבן. איזה צבע כף רגל ימין שלנו רוצה היום? תנו לה להתמלא בצבע הזה. חושו אותה צבעונית בצבע שבחרה. ועלו אל השוק, שוק של ימין. חושו את העצמות, יש שם שתי עצמות, פיבולה וטיבולה. ושרירים וכלי דם וגידים ועצבים. ואור שעוטף ושיער שגדל מהאור. כל הדברים האלה תחושו, ועכשיו הקרינו אל השוק ימין את הקשת בענן, וראו איזה צבע היא בוחרת השוק. תנו לה להתמלא בצבע שהיא בוחרת, ועברו אל הברך מצד ימין. חושו את הפיקה, את החיבור של שתי העצמות של השוק עם העצם של הירך, את השריר והגיד שעוטף את הברך. איזה צבע רוצה הברך היום? תנו לה לגמוע את הצבע שהיא רוצה. ועלו אל הירך, אל העצם, אל השריר, אל הגידים ואל האור שעוטף. והשערות הקטנות שיוצאות מהאור. איזה צבע הירך? ירך ימין שלכם רוצה היום. תנו לה לגמוע את הצבע. ואז תעלו לגב התחתון מצד ימין, וראו איזה חלק הגב התחתון שלכם זקוק, איזה צבע, איזה צבע הוא שותה היום, ואיזה צבע הבטן התחתונה מצד ימין שותה, ואיזה צבע שותות הכליות והריאות והצלעות מצד ימין. הצבעים הם אסוציאטיביים, פשוט תנו לזה לזרום ולראות איזה צבע עולה באסוציאציה, זה הצבע. ואז תעלו אל הכתף, כתף ימין והשכמה, איזה צבע שם נבחר. זרמו עם האסוציאציות שעולות, אל תתווכחו עם זה, פשוט תנו לזה לבוא ורדו לעמה ול...
למפרק, למרפק ולזרוע ולכף היד, וראו איזה צבעים מחוללים בתוך היד. איזה האמה רוצה, איזה המרפק רוצה, איזה הזרוע רוצה, איזה צבע רוצה כף יד ימין, ואיזה צבע רוצה הזרת, והאמה, והקמיצה, והאצבע, והבוי. עכשיו עלו למעלה חזרה, לכתף, לצוואר. חושו את הצוואר, איזה צבע רוצה הצוואר והעורף שלפעמים הוא תפוס, איזה צבע שם טוב. תנו לצבע להתרחב בתוך השרירים, חושו את הראש שלכם, וראו איזה צבע הסנטר רוצה, והפה, והאף, והלחיים, והעיניים, והמצח, והאוזניים. עכשיו רדו לכתף שמאל. איזה צבע כתף שמאל רוצה? איזה צבע הזרוע רוצה? המרפק, האמה, כף היד. איזה צבע עולה בבוהם, באצבע, בקמיצה, באמה ובזרת. חושו את כל הצבעים האלה זורמים בתוך היד שלכם, ותעלו עם תשומת הלב אל החזה מצד שמאל. איזה צבע הלב שלכם רוצה? והחזה. חושו את הצבע הזה, נשמו אליו. איזה צבע השכמה רוצה? והגב התיכון מצד שמאל, והגב התחתון מצד שמאל, והאגן מצד שמאל. איזה צבעים מתרוצצים שם? איזה צבעים מתרוצצים בירך שמאל? איזה צבע הברך שמאל בוחרת? והשוק וכף רגל שמאל. עכשיו התבוננו בטכניקולור הזה שהגוף שלכם מפיק, שותה, מזין את עצמו. ראו קשת בענן, קרן אור שכולה צבעי הקשת נכנסת בקודקוד, עוברת דרך העין השלישית, דרך הגרון, דרך החזה, דרך השרעפת לבטן, והצבעים מתפשטים והולכים בכל הגוף ועוטפים אתכם ומתרחבים ועוטפים אתכם כסביבה של כל צבעי הקשת. נשמו, שאפו את כל הצבעים האלה, התמלאו בהם, נשפו והתרוקנו. כך שאתם יושבים בתוך צבעי הקשת כולם ונושמים אותם ומתמלאים, נושפים ומתרוקנים מהם. המשיכו עד כמה שתרצו עם תשומת לב אל תוך כל הצבעים ואל הנשימה. כאשר תפקחו עיניים, התאימו את עצמכם אל המימד החדש. אבל אתם יכולים להמשיך, ואני אומר לכם להתראות.